נמצאות שם ופתאום מבינות שאנחנו כאילו מכירות את המקום הזה, אבל בעצם לא מכירות אותו בכלל. ליפטה, this house, this building, this water spring, this mosque, this oil olive press, all these things has its owner, has its people, Liftawis, that we kicked from our land. אנחנו צריכים לדעת את ההיסטוריה, זאת ההיסטוריה שלנו. אנחנו מדברים על הנכבה, אנחנו מזמינים אתכם לחשוב על האוכלוסייה האזרחית והגורל של המשפחות הפלסטיניות שגרו במקומות האלה. במה היה כרוך הייסוד של המדינה שאנחנו מחזיקים את התעודות זהות והדרכון שלה? هوني في المدارس ما فيش عندهم وعي كبروا على ادعاء انه هاي ارض بلا شعب واحنا في احياء ذكرى النكبه عم نهز لهم هذا الادعاء عم نخليهم يفكروا بطريقه ثانيه ام نصحنا لما نحن لو حيات بشلوم هذا اليوم لما نحن متجسد للصبا بجيل 18 كلنا ونمشيخ ونشلح ات الילדים שלנו לצבא לא יודעת עד מתי, למה אנחנו בונות עוד ועוד גדרות, למה אנחנו לא חיות בביטחון, בגלל שהנושאים פה לא נפטרו. ולא יכול להיות חיים בשלום כשאתה דורך כל הזמן על עם אחר. זה כל כך מפחיד אותם שהשאלות יעלו על פני השטח של באמת מה קרה שם ב-48, באמת מה קורה עם הפליטים שחיים בינינו עכשיו ומה יקרה הלאה. ההיסטוריה שגדלתי עליה, אני, כמו רוב היהודים הישראלים, מסתירה היסטוריה אחרת לגמרי. ישובים שהיו ממש איפה שאני נולדתי או שאתה נולדת, ואני גדלתי כמעט על החורבות שלהם ופשוט לא ידעתי שהם קיימים. ואני חושבת שזו חוויה של הרבה ישראליות וישראלים, וזאת החוויה שזוכרות עובדת איתה. הקורונה, כמו על כולם, השפיעה עלינו מאוד חזק. המון מהעבודה של זוכרות היא עבודה בשטח, ללכת ליישובים הפלסטינים העקורים, לכפרים, לעיירות, לערים. כמובן, מרגע שהתחיל ההסגר של הקורונה, לא יכולנו לעשות את העבודה הזאת בשטח, ועברנו לעשות אירועים אונליין. הסיור הבא שלנו יהיה ביום הנכבה, לליפטה, כפר ליד ירושלים, היום בעצם כבר נבלע בתוך ירושלים. At least they can imagine. I believe some of them will be shocked, and maybe in the beginning they will not believe that this happened, but I think it will necessarily influence their knowledge and their perception about the landscape and what happened to the Palestinians. ליפטה זה אחד הכפרים הגדולים במחוז ירושלים, נכבש ב-48 קצת אחרי דיר יסין, כשהשמועות והדיווחים על מה שקרה בדיר יסין, ששם בעצם נטבחו יותר מ-100 אנשים, כשהאצ"ל כבש את הכפר, גרמו לכפר הזה להתרוקן מרוב פחד. חלק מהתושבים שגורשו או נאלצו לעזוב אותו, חיים בירושלים עד היום. במזרח ירושלים, החל מ-67, הם שוב תחת שלטון ישראלי, ולכאורה אתה אומר, הם גרים באותה עיר, למה בעצם הם לא יכולים להתיישב בליפטה, אבל הם לא יכולים והם לעולם לא יקבלו אישור לזה. אני יושב בהרצאה ליד סטודנט יהודי, ואני רוצה שהוא ידע את הסיפור שלי, בדיוק כמו שאני מכיר את הסיפור שלו ומכיר בו ויודע אותו. אני מאמינה שבעוד 20 שנה יום הנכבה יהיה יום שמצוין במערכת החינוך הממלכתית של ישראל, פלסטין. כולנו נגדל עם הידיעה של ההיסטוריה האמיתית של המקום הזה ונבין אותו הרבה יותר טוב. לא נצטרך לחיות פה רק מכוח עוצמה צבאית, אלא מכוח שייכות וברית אמיתית.